היי אלן, ומה העניינים? היום אני רוצה להדגים לכם איך לצלם את הסרטון של Invisible Box Challenge. כל מה שאנחנו נצטרך בשביל הסרטון הזה זה כיסא או שרפרף שאתם תקפצו עליו, מקום ללא צל ומצלמה בגובה הכיסא עצמו. אז בואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים, קודם כל אתם ניגשים, מראים כאילו אין פה שום דבר, עושים איזשהו קטע משחקי, ואחר כך פשוט עולים עליו. לאחר ואתם מסיימים את המקטע הזה, אתם פשוט לוקחים את הכיסא, מזיזים ומצלמים אותו שוט רק. על מנת אחר כך עם מסכה לחסות את זה. אוקיי, ועכשיו לאחר וסיימנו לצלם, נכנסים לאפטר אפקטס, מוצאים את החלק בסרטון ללא השפרף, חותכים אותו, נותנים לו פריז פריים, ועכשיו הולכים לחסות את השפרף בסרטון. את המסכה הראשונה אנחנו נעשה מאוד גסה, עם פדר מאוד גבוה כדי שלא ישימו לב למסכה בעצם, ואת המסכה השנייה אנחנו נעשה בצורה הרבה יותר מדויקת, כי זה המסכה שבעצם תסתיר את השפרף, עם המגע, עם הנעל. לאחר וסיימנו לעשות את שתי המסכות בצורה הכי מדויקת שאפשר, אנחנו ניתן לזה עוד כמה אפקטים, קצת נויס, קצת color correction כדי להיראות לזה קצת יותר טוב, ובעצם אנחנו מסיימים בזה.